אנחנו המאזים, אלה שרוצים, שלא מפחדים לשנות את חייהם. אנחנו האמיצים שזורקים את הבינוני בשביל המצוין. הופכים כל אבן בדרך למעלה ומגיעים לשיאים בחיינו. אנחנו מקשימים חלומות, פורצים גבולות וקופצים למים העמוקים. בשבילנו חלום הוא התחלה של מציאות. 9 חודשים בהם לקחנו את חיינו והחלפנו את הטייס האוטומטי. בחרנו לרצות יותר. לקחנו החלטה. ועכשיו אנחנו מסתכלים לאחור ונדעמים. כמה התקדמנו במסע. להתעורר עם הזריחה, לרוץ ללא הפסקה, להיות כאן ועכשיו, לתפוס שליטה, להגדיל הכנסה, להוקיר תודה, ליצור חיים טובים יותר. כל אלה הפכו לשגרה, ההצלחה הפכה לחלק מאיתנו. מדי יום אנחנו כותבים, משתפים בדברים האינטימיים ביותר, חולקים הצלחות והישגים, ונותנים אור לפחדים קדומים. מדי חודש אנחנו נפגשים, יושבים בשולחנות עגולים, רעבים ללמוד, רעבים להיות מנצחים. אנחנו לא נשברים או מבטרים. נכון, כולנו מועדים לפעמים, אבל כשזה קורה אנחנו מושיטים יד וממשיכים הלאה. אנחנו אחד, אנחנו יחד, תומכים אחד בשני, עוזרים, מרימים כשנופלים, מחבקים כשצריך עזרה וקשה, דוחפים אחד את השני קדימה. אנחנו הנבחרת.